בוקר טוב, צהריים טובים. איריס, תודה רבה על ההזמנה. אני גליה פייט, אני עורכת דין. אני מנהלת את המכון למשפט ופילנטרופיה בפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, ואני באה לספר סיפור אחר. בכלל לא מעולם הכללים החשבונאיים שאין לי שום שמץ של מושג בהם. אני רוצה לשתף אתכם באחד הפרויקטים שאנחנו מנהלים, שבו אנחנו רואים גם תפקיד חשוב ללשכת רואי החשבון ולרואי החשבון שמטפלים במלכרים. המכון שלנו הוא מכון שמקדם מחקר אקדמי על פילנטרופיה, על תרומות, עם פוקוס מסוים כמובן גם על מה שקורה בישראל, אבל לא רק. והפרויקט שאני רוצה להציג בפניכם הוא פרויקט של הקמת דאטאבייס, מסד נתונים לפילנטרופיה, כלומר למפת התרומות כמו שהיא נראית בישראל. אני עומדת להתייחס לשלוש שאלות מרכזיות. השאלה הראשונה היא מדוע בכלל לאסוף נתונים, מה הערך של איסוף הנתונים למחקר, למדיניות ממשלתית וכמובן גם לארגונים שפועלים בשטח. שאלה השנייה שאני אתייחס אליה בקצרה היא מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים כדי שיהיה מסד נתונים, והנושא השלישי שאני אתייחס אליו הוא אתגרים שעומדים לפתחנו, ובתוך זה המקום שבו אנחנו רואים את התרומה המשמעותית של לשכת רואי החשבון ושל רואי החשבון בכלל. אז אני אתחיל מהמדוע. זה לא יפתיע אתכם מה שאני אגיד, אבל אנחנו רואים בישראל תמונה חברתית וכלכלית מאוד מורכבת. יש לנו פערים ואי שוויון הולכים ומתרחבים, יש לנו כיתוב, יש לנו הדרה, יש לנו צמצום בתקציבים ציבוריים, יש לנו הפרטה, כל מילות מפתח שאני בטוחה שכולכם מכירים היטב. ומצד שני יש לנו חברה אזרחית תוססת, גם את זה אתם בוודאי מכירים. הארגונים החברתיים, ארגוני המגזר השלישי, הם מאוד משמעותיים. הם מנגישים שירותים חברתיים איכותיים וטובים ונדרשים לציבור בישראל. הם פלח שוק משמעותי גם מבחינה חברתית וגם מבחינה סליחה כלכלית, והם מנוע בעצם של חדשנות ויזמות חברתית, אפילו טכנולוגית היום. המנוע הזה מוזן מתרומות פילנטרופיות, מכספים פרטיים שמגיעים לארגונים החברתיים, והם בעצם משמשים את הארגונים החברתיים בחדשנות שלהם. אנחנו כולנו מרגישים שיש עלייה במשקל של המימון הפילנטרופי, של התרומות לארגונים החברתיים, אבל הנתונים שיש בידינו מראים תמונה סטטית של הכנסות מתרומות של בערך 15% מההכנסות של המגזר, כשיתר ההכנסות זה מהכנסות מה שנקרא הכנסות עצמיות, ממענקים וחוזים ממשלתיים וציבוריים אחרים. נתונים שיש לנו מעבר לתמונה הכללית הזאת מאוד מעורפלים, לא מספיקים כדי שהארגונים החברתיים יבססו על בסיסם אסטרטגיה טובה, אפקטיבית להרחבת בסיס ההכנסות שלהם. הרעיון של מסד נתונים כזה שאנחנו מנסים להקים אותו, שאנחנו פועלים כדי להקים אותו, הוא לאפשר באמצעות מחקר אקדמי איכותי וטוב לארגונים החברתיים מצד אחד גופים ממשלתיים מצד שני, לייצר אסטרטגיות שתבינה להצמחה טובה, לצמיחה טובה של המגזר ולפעילות חברתית אפקטיבית. אז ככה, כדי לסבר את האוזן, אני רוצה לתת כמה דוגמאות מתוך המחקר במקומות בעולם שבהם יש מסד נתונים, למה מסד נתונים כזה יכול לתת. אז למשל אפשר לשאול מה המקורות השונים של התרומות שמגיעים לתחומים החברתיים השונים. כמה תרומות ממשקי הבית מגיעות לתחום של חינוך לעומת דת? כמה תרומות מהחברות הפרטיות או החברות הנסחרות מגיעות לחינוך לעומת רווחה? איך נראה הפיזור של התרומות מבחינה גיאוגרפית בישראל? מה אפשר ללמוד על דפוסי התרומה של החברה החרדית בישראל, ומה אפשר ללמוד את דפוסי התרומה של החברה הערבית בישראל כשאנחנו שוב משווים לחברה הכללית? אנחנו, אתם, גם עורכי הדין אבל בוודאי גם רואי החשבון, נמצאים בצומת שבה אנחנו מייצגים את הארגונים ויכולים לעזור להם לגבש אסטרטגיה להגדיל את המסד הפיננסי שלהם. אם יהיה להם את המידע מהסוג המידע שאני מציינת כאן,
הטקטיקה להגדיל את מפת ההכנסות שלהם תהיה יותר מדויקת. בעולם חוקרים למשל, האם התחום החברתי שבו ארגון פועל יכול לנבא הצלחה בגיוס כספים באינטרנט, למשל בקראוד פנדינג, או האם התמהיל של ההכנסות, כמה הכנסות יש לי מגופים ממשלתיים, ממענקים, לעומת כמה הכנסות יש לי מפילנתרופיה, יכול לנבא את האפקטיביות של הארגון. תחשבו איזה תרומה משמעותית יכולה להיות למדיניות הממשלתית אם נדע מה מנבא את האפקטיביות של הארגון. ואם אנחנו הולכים להיבטים ממשלתיים, אז כשהמענקים הממשלתיים צומחים בתוך תחום חברתי מסוים, מה זה עושה לפילנתרופיה? זה מושך עוד תרומות לתוך אותו תחום, או שזה דוחק את הפילנתרופיה החוצה? ודיברנו, כולם כאן דיברו על השפעת הטבת המס. אז הנתונים שיש לנו היום מהלשכה המרכזית לסטטיסטיקה הם נתונים שמראים שהטבת המס לתרומות של ישראלים לא ממומשת, לא ממוצע מספיק טוב. בערך 22% מסכום התרומה של ישראלים נהנה מהטבת מס בישראל. יש לזה הרבה סיבות. אחת זה שיש יחסית מעט ארגונים שבכלל יכולים להעניק את ההטבה. אבל הסיבה השנייה היא סיבה בירוקרטית. משקי הבית לא פועלים כדי לזכות בהטבת המס, לדרוש את הטבת המס הזו. באנגליה עשו ניסוי חברתי מאוד מאוד מעניין. אפשרו לתורמים לתרום גם את הטבת המס לארגון. מה זה עושה? זה מעביר את הנטל של לדרוש את הטבת המס מהיחידים אל הארגון. לארגון יש אינטרס עצום בדבר הזה, כי הסכום שעומד לפתחו כשתורמים לו גם את הטבת המס הוא גדול, והמימוש של ההטבה לכן מגיע כמעט למקסימום. נשאלת השאלה כמובן מה זה עושה לתקציב מצד אחד, ולא פחות חשוב מה זה עושה לפילנתרופיה מצד שני. האם זה מגדיל את מפת התרומות? איך זה משרת את הארגונים החברתיים באפיק הזה? אז אלה סוג השאלות שאפשר להתחיל לתת להם מענה כשיש לנו מסד נתונים איכותי. השאלה היא איך מקימים מסד נתונים כזה. אני רוצה להגיד, אנחנו מדברים על מסד נתונים גדול ומקיף שמתייחס לכל מקורות התרומה, ממשקי הבית בדרגות ההכנסה השונות, וזבונות, ותאגידים פרטיים ותאגידים נסחרים, וקרנות כמובן גם בארץ וגם בחול. אנחנו מדברים על משהו שנאסף באופן שיטתי על פי תקנים בינלאומיים, על פני זמן, כדי שיהיה אפשר לזהות מגמות ולהתחדש וללמוד על סמך המגמות האלה, שיהיה נגיש לכולם, לגופים הממשלתיים לצורכי מדיניות, למחקר, וכמובן לארגונים החברתיים ולשחקנים בזירה החברתית. אנחנו באופן ספציפי עובדים עם מודל של רשת המחקר האירופאית על פילנתרופיה שאנחנו חברים בה, ומעניין לדעת שגם באירופה, שהתפיסה היא תפיסה מאוד סוציאליסטית, מתחילים לשים את הזרקור על הפילנתרופיה ומבינים את החשיבות של תרומה של מימון פרטי לשירותים חברתיים ומוצרים ציבוריים. רק ככה כדי לתת תמונה מאוד מופשטת של מה אנחנו מחפשים, תסתכלו על הטבלה הזו. בתורים יש לנו את מקורות התרומה השונים שהזכרתי, משקי בית, עזבונות, תאגידים, קרנות, ובשורות יש לנו את המטרות החברתיות השונות, כשכמובן ככל שמשתכללים אז צריך גם את המטרות החברתיות לפרק לתחומי משנה, כי אנחנו מדברים על חינוך, אז אנחנו רוצים לדעת אם התרומה היא למלגות או למבנים, אנחנו רוצים לדעת אם התרומה היא לחינוך על יסודי או להכשרה מקצועית, נכון? זה סוג הדברים שמעניינים אותנו ואת הארגונים שאנחנו משרתים. איך אנחנו עושים את זה? יש פה איזו מפה מאוד מאוד כללית, ואני לא אכנס לפרטים של המהלכים שאנחנו נוקטים בהם, אבל אני כן אציין שני דברים, שני עקרונות מרכזיים. העיקרון האחד הוא שאנחנו לא רוצים להמציא את הגלגל. יש גופים שמחזיקים bits and pieces, פיסות קטנות של נתונים על פילנתרופיה בישראל, אנחנו לא צריכים לייצר מחדש את הנתונים האלה, צריך לאסוף אותם בחוכמה ובהלימה. זה דבר אחד, זה עיקרון אחד. והעיקרון השני שנגזר מזה זה שצריך לעבוד בשיתופי פעולה. שיתופי פעולה מורכבים, אנחנו עובדים גם עם גופים בצד הממשלתי, אם זה רשות התאגידים ורשות המיסים ובנק ישראל ולשכה המרכזית לסטטיסטיקה ומשרד הכלכלה לצורך העניין, אבל גם במגזר היותר עסקי וחברתי, אם זה מידות ומעלה ואם זה גופים מחול כמו הפאונדיישן סנטר שמחזיק הרבה מאוד מידע על תרומות שמגיעות מחול לישראל.
המטרה שלנו לתכלל את כל המידע הזה ולהשלים פערים כדי להביא למילוי של אותה טבלה שהצגתי קודם. אבל כמו כל פרויקט, זה פרויקט רצוף אתגרים, אני רוצה להתייחס בסך הכל לשני אתגרים שנראים לנו מאוד משמעותיים, וכאן נכנס התפקיד של לשכת רואי החשבון ושל רואי החשבון. אני רוצה להתייחס לנושא של טיוב הדיווח של האלכרים והדיגיטציה של המידע. אחת הסיבות המרכזיות שאין לנו בישראל היום נתונים טובים על איך נראית מפת הפילנטרופיה, איך נראית מפת התרומות, זה שהדיווח של הגופים החברתיים של האלכרים הוא מאוד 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 כללי. אתם יודעים, אתם מדווחים בשם האלכרים על סך הכנסות מתרומה מחול וסך הכנסות מתרומה מישראל. קיים כמובן הדיווח המפורט, השמי, כן? על הכנסות מעל 20,000 שקל שמוגש לרשות התאגידים, אבל הוא לא נעשה בצורה מתואמת על פי איזה שהם מנגנונים או כללים מקובלים. הוא מוגש בצורה משתנה, לפעמים חלק מהדוח, לפעמים כנספח, לפעמים חלק מהדוח המילולי, והוא כמובן לא דיגיטלי. ולכן אפילו ברשות התאגידים קשה לעשות שימוש במידע החשוב הזה. אני לא חושבת שכל כך חשוב השם, כן? של מי תרם למי, אבל חשוב המקור. חשוב לדעת אם זה תרומת יחיד, אם זה תרומת תאגיד, אם זה תרומת קרן ישראלית או זרה. אלה דברים שכן חשובים לנו למדיניות וליכולת שלנו, של הארגונים, לתכנן את מהלך גיוס הכספים שלהם. ואנחנו היום כחלק מהמהלך המורכב של ה... פרויקט הזה פועלים בעצם להביא לטיוב ודיוק של הדיווח. הכוונה היא שארגונים החברתיים ידווחו בצורה מתואמת על מקורות ההכנסה הפילנטרופיים, שוב לפי אותם כותרות שהזכרתי, משקי בית, תאגידים פרטיים או נסחרים, קרנות פילנטרופיות, לא שמית, כן? רק המקור. כדי שנוכל לאסוף את המידע הזה, כמובן, אם הוא יאסף בצורה דיגיטלית, אנחנו נוכל להשקיע יותר משאבים בניתוח המידע ומחקר מאשר באיסוף של המידע, ולייצר ידע, לייצר ערך לארגונים ולמדיניות הממשלתית לסמך המידע הזה. וכאן, רואי החשבון נכנסים לתמונה. אתם הסוכנים שלנו לדבר הזה, כמו עורכי הדין, רואי החשבון, יושבים בצומת מרכזי, אמיתי, בדיווח ובהעברת המסרים לארגונים החברתיים על הערך שיכול להיווצר מדיווח מפורט כזה, ובאופן כזה לפרק התנגדויות, כי הרי יכולות להיות התנגדויות לדיווח מפורט, לפרק את ההתנגדויות, להסביר את המשמעויות, על מנת שאנחנו נוכל לקדם את המהלך הזה. ואני אסיים רק בעוד דבר אחד. לרואי החשבון כסוכנים של פילנטרופיה יש הזדמנות נוספת להשפיע. אתם נתקלים הרבה מאוד עסקאות שבהם יכולה להיווצר פילנטרופיה. אפשר להעלות בפני הלקוח את השאלה, האם חשבת לתרום סכום כזה או אחר למטרה שקרובה ללבך. באופן כזה, כשזה בא מרואי החשבון, כשזה בא מהכובע המקצועי, מהפרופסיה, יש אפשרות להשפיע על תרבות התרומה בישראל, על התדמית של ישראלים כתורמים, ולאמץ, את הרעיון של תרומה כחלק מהזהות הישראלית, ולהיות גאים בזה. זהו, אני מודה לכם, תודה רבה. אתם רואים שיש הרבה ציפיות מאיתנו, אז אנחנו עכשיו גם בעניין הזה. אבל כמובן, גליה, קודם כל העמותות צריכות לאסוף, להחליט על לאסוף את המידע הזה, ואז אנחנו נהיה שותפים, אבל בהחלט אני אשמח שנעשה חשיבה משותפת. הבוקר התפרסם מחקר של אחת החברות האסטרטגיות הגדולות שטוען שלממשלת ישראל אין אסטרטגיה, אז בכללם גם למנכ"לים, אז בהחלט נושא שחשוב ביותר.